והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך ושמת בתנא והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו הגדתי היום לאדוני אלוהיך קיבלתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו ולקח הכהן התנא מידיך והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך ארמי עובד אבי וירד מצרימה ויגור שם מפתי מעט ויהי שם לגוי גדול עשום ורב ויראו אותנו המצרים וינונו ויתנו עלינו עבודה קשה ונשעק אל אדוני אלוהי אבותינו וישמע אדוני את קולנו ויאר את עוניינו ואת עמלנו ואת לחסנו ויוסיענו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים ויביאנו אל המקום הזה וייתן לנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי אדוני והנחתו לפני אדוני אלוהיך והשתחווית לפני אדוני אלוהיך ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך ולביתך אתה והלוי והגר אשר בקרבך כי תחלי לעשר את כל מעשר תבואתך בשנה שלישית שנת המעשר ונתת ללוי לגר ליתום ולאלמנה ואכלו בשעריך ושבעו ואמרת לפני אדוני אלוהים
הקודש מן הבית, ורם נתתיו ללוי ולגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותיך אשר ציוויתני. לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. לא אכלתי ועודי ממנו, ולא ויערתי ממנו בטמא, ולא נתתי ממנו למת. שמעתי בקול אדוני אלוהי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך, את ישראל ואת האדמה, אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו ארץ זבת חלב ודבש. היום הזה אדוני אלוהיך מסבך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך וכל נפשך. את אדוני האמרת היום להיות לך לאלוהים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. ואדוני האמירך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו. ולתיתך עליון על כל הגויים אשר עשה נתהילה ולשם ולתפארת, ולהיותך עם קדוש לאדוני אלוהיך כאשר דיבר. ויסב משה וזקני ישראל את העם למור, שמור את כל המצווה אשר אנוכי מסווה אתכם היום, והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, והקם אותה לך אבנים גדולות וסדת אותם בסיד וחטפת עליהן את כל דברי התורה הזאת בעובריך למען אשר תבוא אל הארץ
אשר אדוני אלוהיך נותן לך ארץ זבת חלב ודבש כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך והיה בעובריכם את הירדן תקימו את האבנים האלה אשר אנוכי מסווה אתכם היום בהר עיבל וסדת אותם בסיד ובנית שם מזבח לאדוני אלוהיך מזבח אבנים לא תניף עליהם ברזל אבנים שלמות תבנה את מזבח אדוני אלוהיך והעלית עליו עולות לאדוני אלוהיך וזבחת שלמים ואכלת שם ושמחת לפני אדוני אלוהיך וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת באר היטב וידבר משה והכהנים הלוויים אל כל ישראל לאמור הסכת ושמע ישראל היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך ושמעת בקול אדוני אלוהיך ועשית את מצוותיו ואת חוקיו אשר אנוכי מסבך היום ויסב משה את העם ביום ההוא לאמור אלי לברך את העם על הר גריזים בעובריכם את הירדן שמעון ולוי ויהודה ויששכר ויוסף ובנימין ואלה יעמדו על הכללה בהר עיבל ראובן גד ואשר וזבולון דן ונפתלי וענו הלוויים ואמרו אל כל איש ישראל כל רם ארון האיש אשר יעשה פסל ומסכה תועבת אדוני מעשה ידי חרש ושם בסתר וענו כל העם ואמרו אמן ארור מקרא אביו ואמו ואמר כל העם אמן ארור מסיר גבור רעהו ואמר כל העם אמן ארור משגיע עיוור בדרך ואמר כל העם אמן ארור מטה משפט גר יתום ואלמנה ואמר כל העם אמן ארור שוכב עם אשת אביו כי גילה כנף אביו ואמר כל העם אמן ארור שוכב עם כל בהמה ואמר כל העם אמן ארור
שוכב עם אחותו בת אביו או בת אמו, ואמר כל העם אמן, ארור שוכב עם חותנתו, ואמר כל העם אמן, ארור מכה רעהו בסתר, ואמר כל העם אמן, ארור לוקח שוחד להכות נפש דם נקי, ואמר כל העם אמן, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, ואמר כל העם אמן. והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך נשמור לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, ונתנך אדוני אלוהיך עליון על כל גוי הארץ, ובאו עליך כל הברכות האלה והסירוך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך, ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, ברוך פרי בטנך ופרי אדמתך ופרי בהמתך שגר ערפך ועשתרות שונאך, ברוך תנאך ומשרתך, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בסתך. יתן אדוני את אויביך הקמים עליך ניגפים לפניך, בדרך אחד יסעו אליך ובשבעה דרכים ינוסו לפניך. יסב אדוני איתך את הברכה באסמך ובכל משלח ידיך וברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. יקימך אדוני לו לעם קדוש כאשר נשבע לך, כי תשמור את מצוות אדוני אלוהיך והלכת בדרכיו. וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך, ויראו ממכה והותירך אדוני לטובה בפרי בטנך ובפרי בהמתך ובפרי אדמתך על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך לתת לך. יפתח אדוני לך את אוסרו הטוב, את השמיים לתת מטר ארסך בעיתו, ולברך את כל מעשי ידיך, והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה. ונתנך אדוני לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע אל מצוות אדוני אלוהיך אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות, ולא תסור
מכל הדברים אשר אנוכי מסווה אתכם היום ימין ושמאל ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדם. והיה אם לא תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הקללות האלה והסירוך ארור אתה בעיר וארור אתה בשדה, ארור תנאך ומשרתך, ארור פרי ותנך ופרי אדמתך, שגר ערפיך ועשתרות שונאיך, ארור אתה בבואך וארור אתה בשאתך. ישלח אדוני בך את המארה, את המהומה ואת המערת בכל משלח ידך אשר תעשה, עד ישמדך ועד עבדך מהר מפני רוע מעלליך אשר עזבתני. ידבק אדוני בך את הדבר עד כלותו אותך מעל האדמה אשר אתה בשמר רשתה. יקך אדוני בשחפת ובקדחת ובדלקת ובחרחור ובחרב ובשידפון ובירקון, ורדפוך עד עובדך, והיו שמך אשר על ראשך נחושת, והארץ אשר תחתיך ברזל. ייתן אדוני את מטר ארצך אבק ועפר, מן השמיים ירד עליך עד ישמדך. ייתן לך אדוני ניגף לפני אויביך בדרך אחד תשא אליו, ובשבעה דרכים תנוס לפניו, והיית לזעבם לכל ממלכות הארץ, והיית נבלתך למאכל לכל עוף השמיים ולבהמת הארץ, ואין מחריד. יקך אדוני בשכן מצרים ובתי חורים ובגרב ובחרס אשר לא תוכל להירפא. יקך אדוני בשגעון ובעיוורון ובתמהון לבב, והייתם ממשש בסהוריים כאשר ימשש העיוור באפלה ולא תסליח את דרכיך, והיית אך עשוק וגזול כל הימים ואין מושיעם. אישה תארס ואיש אחר ישכבן נא, בית תבנה ולא תשב בו, כרם תיטע ולא תחללנו, שורך תבוח לעיניך ולא תאכל ממנו, חמורך גזול מלפניך ולא ישוב לך, שונאיך נתונות לאויביך ואין לך מושיע. בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, ועיניך רואות וחלות עליהם כל היום, ואין לאל ידיך פרי אדמתך, וכל יריעך יאכל עם אשר לא ידעת. והיית רק
עשוק ורסוס כל הימים, והיית משוגע ממערי עיניך אשר תראה יקך אדוני בשחין רע על הברכיים ועל השוקיים אשר לא תוכל להירפא מכף רגליך ועד קודקודיך. יולך אדוני אותך ואת מלכך אשר תקים עליך אל גוי אשר לא ידעת אתה ואבותיך ועבדת שם אלוהים אחרים עס ואבן והיית לשמה למשל ולשנינה בכל העמים אשר ינהך אדוני שמה זרע רב תוסי השדה ומעט תאסוף כי יחסלנו הארבה כרמים תיטע ועבדת ויין לא תשתה ולא תאכור כי תאכלנו התולעת זיתים יהיו לך בכל גבוליך ושמן לא תסוך כי ישל זיתך בנים ובנות תוליד ולא יהיו לך כי ילכו בשבי כל עסיך ופרי אדמתך יירש הסל הסל הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה הוא ילבך ואתה לא תלבנו הוא יהיה לראש ואתה תהיה לזנב ובאו עליך כל הכללות האלה הורדפוך והסירוך עד איש המדך כי לא שמעת בקול אדוני אלוהיך לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר סיבך והיו בך לאות ולמופת ובזרעך עד עולם תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל ועבדת את אויביך אשר ישלחנו אדוני בך ברעב ובשמה ובערום ובחוסר כל ונתן עוד ברזל על סבריך עד ישמידו אותך ישא אדוני עליך גוי מרחוק מקסה הארץ כאשר ידי הנשר גוי אשר לא תשמע לשונו גוי עז פנים אשר לא יישא פנים לזקן ונער לא יחון ואחר פרי והמתך ופרי אדמתך עד ישמדך אשר לא ישאיר לך דבן תירוש והיסר שגר ענפיך מעשתרות שונאיך עד האבידו אותך והיסר לך בכל שעריך עד רדת חומותיך הגבוהות והבסורות אשר אתה בוטח בהן בכל ארסיך והסר לך בכל שעריך בכל ארסיך אשר נתן אדוני אלוהיך לך
ואכלת פרי בטנך, בשר בניך ובנותיך, אשר נתן לך אדוני אלוהיך, במסור ובמסוק, אשר יסיק לך אויביך, האיש הרך בך, והענוך מאוד. תרעינו באחיו ובאשת חיקו וביתר בניו אשר יותיר מתת לאחד מהם מבשר בניו אשר יאכל מבלי ישיר לו קול במסור ובמסוק אשר יסיק לך אויבך בכל שעריך הרקה בך והענוגה אשר לא ניסית חף רגלה הסר על הארץ מהתענר ומרוך תרע עינה באיש חיקה ובבנה ובביתה ובשנייתה היוסת מבין רגליה ובבניה אשר תרד כי תאכלם בחוסר כל בסתר במסור ובמסוק אשר יסיק לך אויבך בשעריך אם לא תשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת הכתובים בספר הזה ליראה את השם הנכבד והנורא הזה את אדוני אלוהיך והפרה אדוני את מכותיך ואת מכות זרעיך מכות גדולות ונאמנות וחוליים רעים ונאמנים והשיב בך את כל מדווה מצרים אשר יחורת מפניהם ודבקו בך גם כל חולי וכל מכה אשר לא חטוב בספר התורה הזאת יעלם אדוני עליך עד ישם מדך ונשארתם במתי מעט תחת אשר הייתם ככוכבי השמיים לרוב כי לא שמעת בקול אדוני אלוהיך והיה כאשר סס אדוני עליכם להתים אתכם ולהרבות אתכם כן, יסיס אדוני עליכם להאביד אתכם ולהשמיד אתכם וניסחתם מעל האדמה אשר אתה ושם מרר אשתה ואפיסך אדוני בכל העמים מקסה הארס ועד קסה הארס ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך עץ ואבן ובגויים ההם לא תרגיע ואלוהים מנוח לכף רגליך ונתן אדוני לך שם לב רגז וחיליון עיניים ודאבון נפש והיו חייך תלויים לך מנגד ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך
בבוקר תאמר מי ייתן ערב, ובערב תאמר מי ייתן בוקר, מפחד לבבך אשר תפחד, וממראה עיניך אשר תראה, ואשיבך אדוני מצרים, באוניות בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותה, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות ואין קונה. הברית אשר ציווה אדוני את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב, מלבד הברית אשר כרת איתם בחורב. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם, אתם ראיתם את כל אשר עשה אדוני לעיניכם בארץ מצרים, לפרעו ולכל עבדיו ולכל ארסו, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים הגדולים ההם, ולא נתן אדוני לכם לב לדעת, ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה, והולך אתכם 40 שנה במדבר, לא בלוס על מותיכם מעליכם, ונערך לא בלת מעל רגליכם. לחם לא אכלתם, ויין ושחר לא שתיתם, למען תדעו כי אני אדוני אלוהיכם. ותבואו אל המקום הזה, ויסי סיחון מלך חשבון, ועוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה ונקם. וניקח את ארסם וניתנה לנחלה, ראובני ולגדי ולחסי שבט המנשי, ושמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם, למען תזכירו את כל אשר תעשו.